186. נמשכת אשריך, השם ששון מחברך, בר יוחאי, שמן משחת קודם, נמשכת ממידת הקודם, נעשת בנדר הקודם, חבוש על ראש הפרך, בר יוחאי, מושב טוב ישבת, יום נעשת, יום אשר ברכת, במהרה צורים שעמדת, שם קנית אותך בדרך, בר יוחאי, הצשיטים עומדים, לימודי אדוני הם עומדים, אור מופלא, אור הקודם יוקדים, אלוהם היורך מורך, בר יוחאי, ולשדה תפוחים, עלית ללכות בו מרקחים, סוד תורה, קציצים ופרחים, נעשה אדן אמר ברוך, בר יוחאי, נזרת בגבורה, ומלחמת אש לתשרה, וחרחר רוצת המיטרה, שלפת נגד צורריך, בר יוחאי, לקום אבני שיש, שהגעת לפני הרגלי, גם גולת כותרת עלי, תשורי ומישורך, בר יוחאי, בקודש הקודשי, קו ירוק מחדש חודשי, שבע שבתות צוד חמישי, נשרת כשרי כשריך, בר יוחאי, עוד חוכמה קדומה, השקפת לכבוד הפנימה, לבנתיבות ראשית הרומה, עד קירור ממשך זיבוריך, בר יוחאי, עוף לרומלה, יראת מילה בתקירב לה, תעלומה ותורלה, נמת עין לא תשוריך, בר יוחאי, אשר לתך, אשרי העם הם לודיך, ואשרי העמדים השרדיך, לבושי חושן תומך באוריך, בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמססון מחברך, בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמססון וחברך. טוב, הרי להודיעכם שאת השיר הזה ישירו בשבוע הבא כמה מיליוני פעמים פה ברשב"י, בציון, מיליונים, זה פשוט, כן? כי מגיעים 600 אלף וכל אחד שבא להר שר הזה מינימום פעמיים, שלוש, אולי יותר. אז זהו. אז בואו ננסה ללמוד את זה. איך זה דווקא רבי שמעון ככה? למה רבי עקיבא? בטח. למה דווקא רבי שמעון? כי רבי שמעון כתב את כל הזוהר לדור שלנו. כתוב מפורש, זה לא כאילו ירושים, זה פשט, פשט הזוהר. כתוב שאליהו הנביא מתגלה אליו ואומר לו מה שאתה כותב עכשיו, ואף אחד לא יבין, אבל בדור של עקבתא דמשיחא, אז אפילו רביה דאלמא, אפילו נערים בישיבה, יכולים להבין מה, מה שכתבת. ובאמת זה כך קורה. זאת אומרת, הספר הזה היה חתום וסתום כל תקופת הגלות, כשהאריזל מתחיל להיות לארץ ישראל, כאילו מתחיל טיפה תהליך של גאולה של עם ישראל, אז הספר הזה מתגלה, וגם אז זה ממש יחידי סגולה, ממש בודדים זוכים להבין את, את הספר הזה, ובדורנו, ברוך השם, שכמעט חצי מעם ישראל פה, אז זה נפתח, כל עולה שעולה נפתח עוד יותר. פשוט, כל בית שנבנה בירושלים נפתחים יותר השערים, כי זה ממש הבאטליה הזה, כל מי שנגע בזוהר ופירש אותו הסביר את הנתון הזה. אז רבי שמעון כותב לנו מכתב, לכל אחד ואחד מאיתנו, מסביר לנו מה צריך לעשות בתקופת
הגאולה. אז איך אנשים לא יבואו לרבי שמעון ללמוד את הדברים הכי בסיסיים, איך צריכים להתנהל בתקופה הזאת. טוב, אז בואו נסתכל רגע בשיר. למה דווקא כי... הזוהר מסמן את ה... מה? למה הזוהר זה מה שמסמן את הגאולה? כי הזוהר הוא הלימוד להכיר את השם. הגאולה, ההתחלה שלה זה שיעבוד מלכויות, נכון? יצא לנו שיעבוד מלכויות. אחר כך הרצת את פירייה בעין יפה. אבל באמת תכלית הגאולה היא מלאה הארץ דעה את השם כמה מלאה מכסים. אנחנו לא נהיה עסוקים בדברים בטלים, אנחנו נהיה עסוקים באמת במדבקות, בוא תדבק. ואהבת את השם בכל לבבך, בכל נפשך. הזוהר עוסק בזה. אתה נניח לומד הלכות שבת. אתה יכול להיות עסוק בהלכות שבת, וחלילה, לא להיות דבוק בהשם. אם תלמד את הלכות שבת, וגם תלמד את הפנימיות של הזוהר, תלמד את מה שרב שמעון אומר בהלכות מוקצה, הלכות מה שצריכה לגופה, כן? ותלמד את מה שהוא כותב בזוהר, אז תעשה את ה... תקיים את הלכות שבת, תוך כדי דביקות עצומה בקדוש ברוך הוא. וככה גם תפילה, וככה גם ברכות, וככה כל דבר. וזאת המטרה שזו הגאולה. אז הגאולה עוסקת בעצם. כשהיינו בגלות, היינו כל כך תרודים מלחיות בכלל, למי הזמן בכלל להכיר את השם, חוץ מצדיקים גדולים, או מי שידבק בהם. אבל לרוב לא היינו כאילו פנאי. לא... היית משוגע ממראה עיניך, עכשיו תראה, כאילו, זה היינו שם. לא היינו שום פנאי נפשי לעבוד את השם. חוץ מאנשים שוב, כמו נגיד, כמו הבעל שם טוב, שהיה דבק בעלייה לארץ ישראל, גם שלא הספיק, לא הצליח לעלות, רק תלמידיו עלו, אז הוא היה דבק בהשם, כי זה היה דבק בעניין הגאולה. אז ניגש רגע לשיר. יש בשיר הזה קודם כל דבר מאוד בסיסי, כן? השיר הזה אומר שרבי שמעון הוא כמו כהן גדול, כן? זה פשוט. כל השיר הזה זה, נמשכת, מי שנמשך זה, מי נמשך בשם מן המשכה? או מלך הכהן גדול, כן? או כלי הקודש. ציץ, חושן, אורים ותומים, קודש הקודשים, עצי שיטים, כל הדברים האלה הם עניינים שקשורים כמובן לבית המקדש, והגם שבתקופת רבי שמעון זה כבר אחרי החורבן, אבל בא השיר הזה לומר שהבחינות הרוחניות של המקדש קיימות. הגם שהכותלים של המקדש נחרבו, הבחינות של המקדש לא בטלו מעם ישראל. אז כהן גדול אולי אין, אבל רבי שמעון, שהוא בחינת כהן גדול יש, הוא יכול לפתור את העולם, כמו שכהן גדול היה פותר את העולם. כן? הייתה שיחה של הרבי שהוא מסביר את הסיפור שצריך חיים איתה, שהשם תלמיד שאמר נחם, ואז רבי שמעון כן. בא והוכיח אותו. כן. אז הוא מקשה את זה, עובדה שאצל רשבי בית המקדש לא חרב. זה לא שייך ממש לנחם. כן. זה מסביר, רב לזר היקר, יש את הסיפור של שהאריז"ל עלה לציון של רשב"י, היה שם שבוע, והיה שם אחד מהתלמידים שאמר נחם, ואז רשב"י אומר לאר"י, והאר"י אומר איך אתה אומר נחם? שבוע אמר נחם מצד ה... מצד ה... אמר כל השנה. כן, כל השנה נחם. אז מה שהוא אומר בשם הרבי מחבד, שמבחינת רבי שמעון, מקדש קיים, כמו שאצל רבי עקיבא, הוא רואה כבר את הילדים משחקים ברחובותיה. זאת אומרת, הוא חי את הגאולה. אז מה... באמת, אגב, מי שמגיע למירון, יש שם הרבה בחינות של בית מקדש. אני כל שנה שהולך לרבי שמעון, ורואה את כל החיילים, השוטרים, האוטובוסים, החניונים וזה, אני אומר, ככה יהיה בעזר השם... בירושלים, כמובן יותר, אבל כאילו, כל מה שמתאמנים פה זה הכנה לירושלים כפשוטו. השמחה, הדביקות, ממש, זה כל בחינת, זה ממש, אתה ממש מרגיש בחוש, שזה בחינות של תאמור הוא, כדי שכשזה, כשיבוא בתנקדש, לא נתעלף. אז איך עושים לך? מעט לאט. כל שנה, רבי שמעון טיפה יותר, אני זוכר את רבי שמעון שהיינו באים, היו 1,000, 2,000 ככה, 10,000, 20,000, 30,000, התלהבנו. עכשיו 30,000 באים לך בערב ראש חודש. אני מדבר איתך, הזין באדר שכבר מגיעים כמה 10,000 ו... טוב,
ובל"ג בעומר מי יכול לספור. נחזור לפיוט הזה של רבי שמעון לוי. רבי שמעון לוי הוא היה יהודי שחי בתקופת הארי, קצת מקביל פחות או יותר. היה בדרך לארץ ישראל ממרוקו. הוא היה רב שיצא ממרוקו בדרך לארץ ישראל, תפסו אותו בלוב, אמרו לו, חביבי, עד שאתה הולך לארץ ישראל, פה אנשים אנחנו צריכים רב, לא משחררים אותך. הכריחו אותו, ככה שמעתי מאבא עליו השלום, לא נתנו להזוז. אז, אבל הוא, נשמתו הייתה פה. אז כתב את השיר הזה, וככה הוא, ספשותיו דובבות בקבר, קשה למר שהוא בקבר, צדיק חי. בכל מקרה, אז אמרנו כל הכל השיר הזה מבחינתו הוא מבחינת שכהן גדול, שזה הבחינה לא בטלה בכלל, הוא קיים את כל הזמן. הדבר השני, שהשיר הזה מיוסד על 10 ספירות, אנחנו צריכים לדעת שכל אחד יכול להסתכל, זה הולך אבל לא כמו הספירות של הקדוש ברוך הוא, של כתר, חוכמה, הבינה, מלמעלה למטה, פה זה הפוך. ספירת הכתר היא אור מופלא ומעלה, כן? תעלומה ועין קורא, זאת אומרת, היא נעלמת. לפניה חוכמה, לפניה הבינה. ברור? המנשייס זה חסד, גבורה, תפוחים, תפארת, פירות, כן? תשיטים, נצח עוד. מערת צורים, יסוד, ושבן שחקות זה מלכות. זאת אומרת, בני אדם מתחילים מלמטה. עכשיו, מה זאת אומרת, משה לרשב"י הייתה מבחינת מלכות. מה פירוש מלכות? צדיק גוזר, כמו שהוא מקיים. הוא היה... יש הרבה סיפורים, רבי יצחק למשל, הרבה דוגמאות יש. המלך גזר, הוא ביטל, גזרות, כן? הייתה לו מידת מלכות. כמו שכתוב בכוזרי, שהחסיד הוא המושל. כי אם אתה לא יודע לשלוט בעצמך, לקום, על מה אתה מדבר, כן? קודם כל, שתדע, שתהיה לך את השליטה על הגוף שלך, על עצמך, מתוך כך אתה למד, אז מה שאתה למד זה מחובר למציאות, וזה לא מנותק. אחרת חלילה, זה חוכמתו מרובה למעשה, בהרוח וקורתו והפוכתו לפניו. אז בואו נתבונן בית-בית, כמה שאפשר. בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך. אני רוצה להתמקד על המילה מחבריך. מה זה מחבריך? אז כתוב בהידרה, שכשרבי שמעון התחיל לכתוב את הספר, נתנה רשות לכל השמות ולכל הכינויים ולכל המלאכים ולכל הצדיקים, לראיה מאמנה, למשה רבנו, לאבות הקדושים, לתנאים, לאמוראים, לבוא ולעזור לו, לכתוב את הספר הזה. זאת אומרת, למעשה, זה ספר שהוא תמצית לימוד בית מדרש. כל מי שקרא זוהר יודע, לא תמיד זה רבי שמעון, יש רבי שמעון, רבי יהודה, רבי אבא, זה כל מיני, נכון? אליהו הנביא מגיע לפעמים, משה מגיע לפעמים. זאת אומרת, כל הצדיקים באים, והוא הצורך, העניין, העורך, הכותב, זה שמטביע את חותמו. זה אגב הסבר לכך למה רבי שמעון הוא כתוב שהוא כאילו הופעה של משה רבנו. כמו שמשה רבנו זהרו פניו, אז גם רשב"י זהרו פניו, כן? קראנו פניו, גם פה הוא היה במערת צורים, הוא היה במערת צורים, משה קונה במערה את ההוד, קרני הוד, נכון? וכך חכמנו אמרו, גם רשב"י קונה את הקרני הוד, שם קנית הודך והדרכך במערת צורים, מיד נגיע. אז זה מחבריך, זאת אומרת, רבי שמעון הוא אוסף את כל, זה לא רק שהוא נותן לכלל ישראל, אלא גם הוא מקבל מכלל ישראל. כמו כהן גדול כזה, כן? מקבל מאיפה זה, מקבל מכלל ישראל, גדלו משלך, ואתה, כן?
כל עם ישראל תורם את המחצית השקל כדי שיהיה בגדים לכהן הגדול, ויהיה קטורת, ויהיה שמן המשחה, ונרות המערכה, וכן על זה הדרך, וקורבנות, ועם הכוח שהוא מקבלים לכלל ישראל, הוא משפיע כלל ישראל. אותו דבר רבי שמעון. אז זה שמן ששון מחבריך. ברור? יש שאלות? תשאלו. רבי שמעון היה במערג, מלך רבי עקיבא, 24,000 תלמידים. כן. רבי שמעון הוא עושה את אותה עבודה, הוא ממשיך את העבודה של רבי עקיבא. הם כולם, איך כתוב שם? על כל החמישה, וכולו אליבא דה רבי עקיבא. זאת אומרת, כל מה שהחמישה עושים זה אליבא דה רבי עקיבא, כאילו לוקחים את התורה שלו, שהוא הולך ומקיל קהילות ברבים, נכון? שם, אז זה הורגים אותו, נכון? אז הוא מקיל קהילות ברבים. והם ממשיכים, כאילו, מה רבי שמעון, מה עושה רבי עקיבא? שכמו משה רבנו, שכלל ישראל ילמד תורה, לא שאני ילמד תורה. ילמד ברור של ילמד תורה, כי אחרת אני לא יכול ללמד, אבל שכלל ישראל ילמד תורה. אז גם לכן הבית האחרון אומר, בר יוחאי, אשרי ילדתך, אשרי העם הם לומדיך, זאת אומרת, העם לומד את התורה שלך, אשרי העומדים על שדיך, כמו שאתה כהן גדול, אז גם הם, לבושי חושן, יש להם מורים בטורים, גם הם זוכים למדרגה של... כן? זה המדרגה שגם הם, לא, גם הם זוכים לה, כי מי שזוכה להידבק ברבי שמעון, אז גם הוא זוכה להיות כמו רבי שמעון, סוג של כהן גדול קטן. זה החברך. זה כמו החברך. אז החברך הוא מקבל את הכוח, והוא מחזיר את הכוח. כן? זה ההתחלה וזה הסוף. ובאמצע, מה שאנחנו קוראים, אנחנו קוראים את הבחינה של רבי שמעון, שהוא 10 הספירות של הקדוש ברוך הוא, לך השם הגדולה והגדול, נעשה אדם בצלמי קדמותינו, זאת אומרת, הוא משתקף בתוכו. בתוך רבי שמעון משתקפות כל עשרת הספירות. כי הוא בצלמנו קדמותינו, אם הקדוש ברוך הוא ככה, אז גם הוא ככה, כן? אז... זה כהן גדול אחד בדור, אבל זה לא בדיוק. כתוב נראה כי אישה כמחית היו לו 7 בנים כהנים גדולים. הגמרא מסבירה איך. היה לבן אחד כהן גדול, הלך ברחוב, פגש אותו איזה גוי, דיבר איתו, נצזה צינורה, צינורית, מפיו של אותו נוכרי, ופגעה בו, נטמע בקיצור. ומה יעשו? לקחים מישהו אחר. אז נכנס, ישבב אחיו תחתיו. חיפשו מישהו כהן גדול, ומצאו שבמקרה אח שלו. כן? וכך היה 7 אחים, פעם יוסבם, ישבב, פעם יוסף. לא משנה, בגדול, כהן גדול הוא לא חד בדר, וגם ישנם אנשים שהם ראויים להיות כהנים גדולים, הם עדיין לא כהנים גדולים, אבל הם מתנהגים כמו כהנים גדולים. מתנהלים רוחנית כמו כהנים גדולים. כתוב שהיה, הנביאים היו לבושים אפוד בד, כן? לא היו לבושים אפוד בד, הם לא כהנים, אלא הם כאילו מכינים את נפשם במקום הרוחני הזה, להיות כמו... אשרי העם המלומדיך. ממלכת כהנים אלוהי קדוש. הבית הראשון, כן? שאמרנו שהוא שמן משחת קודש, נמשכת ממידת הקודש, נשאת ציץ נזר הקודש, חבוש לו ראשך פאריך. ההדגשה פה בבית הזה יש שרבי שמעון הוא מייחד את הספירות, זאת אומרת, השמן זה, כתוב על התהילים, כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן הארון, כתל חרמון, שיורד על הר ציון, כי שם ציווה השם את הברכה חיים עד העולם. מה כל המזמור הזה? השיר הזה המזמור אולי הכי קצר שם בתהילים, כן? מה המשמעות שלו? על השפע שיורד מלמעלה
כן, דרך הר ציון, חר חרמון, בסוף מגיע חיים עד העולם. הוא, הטל הזה מחיה את התפוחים ואת השזפים ואת הפרזקים ואת החסה גם כן. זאת אומרת, הוא מחיה אותנו בסוף. אבל דרך ההשתלשלות היא מלמעלה, מרום כל המדרגות עד תחתית כל המדרגות, וזה הכל בחיבור אחד. כמו השמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, כאן הראש, יורד פניותיו וכו'. ואת שמן המשחה של הכוח, שהיה כל כך קודש והיה מונח בקודש הקודשים, והוא לעולם לא נפסק, והוא לא, כאילו אין בו שום צמצום, זאת אומרת, אותו שמן המשחה ששם עושה לעולם לא נחסר. כאילו מדרגה מאוד רוחנית עליונה, כאילו כל הזמן הוא כמו המנורה, כמו השמן של המנורה, אבל הוא נמשך מרום המעלות, ומגיע עד למטה. זה העניין של המשיכה. מה זה נשאת הציץ נזר הקודש? כתוב שהציץ נושא את אבון הקודשים. כן? הכהנים היו נושאים את אחרי את אבון העם. כן? וכך כתוב על רבי שמעון, שרבי שמעון אומר, אני יכול לפתור את העולם. זאת אומרת, הוא נושא על עצמו את, נושא על עצמו את אבנות בני ישראל. אני רוצה להגיד, אז איך הוא לא נפגע? כמות הזכויות שלה היא כל כך גדולה, שכשאבא שלו לוקח אותם, שאם הכהן הוא לא במדרגה, אז הוא נושא את אבנות בני ישראל, נכנס אל הקודש, הוא לא יוצא משם חי. כן? לכן הוא אומר, אם בני מי, אז מיום שנברא העולם עד היום. ואם יותם... בנוזיה איתנו עד סוף הדורות. זאת אומרת, אני יודע מה אני יכול לסחוב ומה אני יכול עם עוד כמה. כן? שגם הם יש להם את אותה בחינה. גם הם יש להם את אותה בחינה כמוהו. סוג של כהנים גדולים כאלה שיכולים לשאת את האבון. תיקון לכהונה של עוזיהו. כן, יותם הנזיהו, זה באמת כשאולו מפרש, מי זה? מי זה יותם הנזיהו? מילא, רב לזר אנחנו מכירים, רב לזר במשך אנחנו מכירים, מי זה יותם הנזיהו? עוזיהו זה מישהו שהיה כמעט דוד המלך. אני יודע שהוא לא כל כך מוכר, מי שרוצה לראות, יסתכל בספר דברי הימים, את התיאור שלו. עוזיהו, עזריהו, עוזיהו, יש לו כל מיני שמות. שום, אתה היה גם חכם וגם צדיק וגם... חקלאי רציני, וגם איש צבא רציני, וגם מעמד בינלאומי רציני, ממש, אתה קורא אותו, אתה מתחיל לראות את דוד המלך מתפתח פה, דוד שלמה. הוא כחזקתו גבה ליבו, והוא בא לקטיר קטורת, ואז רעש בימי עוזיהו, נהיה רעש גדול, והוא נצטרע וגירשו אותו, ויותם היה במקומו. קיצור, הוא היה כמעט דוד המלך, כמעט. זה פשוט כאב לקרוא את הסיפור שם, אתה אומר, אלא, חלס, אתה קרב, הכל בסדר, כאילו, למה אתה מפספס ברגע האחרון? אבל כנראה שקשה במדרגות האלה לשמור על ניקיון כמו שצריך, וקרה לו מה שקרה. יותם בן עוזיהו, הוא כנראה למד לקח, ולכן הוא היה במדרגה רוחנית גבוהה מאוד, כמו, בוא נאמר, בחבורה של רבי שמעון, לכן הוא מזכיר אותו. יותם בן עוזיהו. עוזיהו. עוזיהו, עוזיהו. מה? יותם בן עוזיהו. כך הוא כותב בגמרא, כאילו, יותם בן עוזיהו אמרנו, מיום שיבוא עליו ועד סופו. מותר לקיים כנס קבר רשב"י, לתוך קבר רשב"י אנחנו לא נוהגים להיכנס, אבל כל סביבותיו של הציון, כן. החצר, יש שם את הציון של רבי יצחק, אז כבר אתה לא יכול להיכנס. עד רבי יצחק אפשר. אבל הגג אפשר, כמובן. הגג אפשר? הגג אפשר, ודאי. הגג ודאי. הגג אפשר, עד הציון של רבי יצחק אפשר. אני גם ראיתי כהנים נכנסים בתוך הציון. לא, אז אנחנו לא פוסקים ככה. יש שמועה כזאת, כן. לא, מאיפה נשמע את זה? כל הסיפורים שמתושבי כהנים זה... לא, זה כתוב בגמרא, זה לא סתם, זה כזה, כתוב שאליהו אמרו לו, ולא כהן אתה אומר, כי אם את צדיקים, אתה סתם אומר, זה לא הלכה ככה. כן.
מה? קצת... כן. טוב, אז זה הבית הראשון. כמובן אפשר עוד להרחיב על כל... יש פה, יש, ראיתי מישהו הוציא חוברת, אני אשאיר לכם אותו פה. פירוש על הפיוט הזה מלוקט מכתבי רבי שמעון לוי בעצמו. יש לו ספר, כתם פז. אז הוא בעצמו ליקט מכל מקום פירושים לפי המילים האלה, יפה מאוד. הלאה. אז אמרנו, אם זה המלכות, אז זה היסוד, נכון? בר יוחאי, מושב טוב, ישבת, יום נסת, יום אשר ברחת. במהרת צורים שעמדת, שם קנית עודך והדרכה. אז כבר אמרנו שזה כמו אצל משה רבנו, שקנת קרני עוד במערה. שם למה משה קונה את קרני עוד במערה, מכיוון ש... כאילו שהוא אומר, כשאתה במערה, אני מתגלה אליך, נכון? כך כתוב אצל משה. אני אעביר כל טובי על פניך, כן? ואז מתגלים שם 13 מידות, נכון? באותו מעמד אצל משה רבנו. גם פה אותו דבר. זאת אומרת, כשרשב"י במערה, באותה שעה יש גילוי שכינה עליו. כן? גילוי שכינה במדרגה מאוד גבוהה. מהאור הזה שבא ללמד את התורה, מהאור הזה הוא זוכה לקרני עוד, כן? וזה למעשה יסוד כל המציאות של רבי שמעון. יש פה משהו מאוד, מערת צורים, זה בדרך כלל ביטוי למשהו מאוד חזק, נכון? אם התלים אומרים, היה לי צור מאוד כן. אז זה מדרגה השנייה. המדרגה השלישית זה עצי שיטים עומדים, שזה כמובן, אחרי שיש לך יסוד, יש לך את העצים, שזה כנגד נצח, נצח ועוד. לימודי השם הם לומדים. אור מופלא, אור היקודם יקדים, הלא הם, הם היורוך המורך. זה הנצח. מה? אז זה נצח ועוד? זה שניהם יחד. שני נצח ועוד ושני... כן? נצח שיטים ונצח ועוד. שאני מעשה עמודי הבניין, כן? כמו שבמשכן, הם היו העמודים שעליהם היה נשמח כל ה... ובאמת, זה לומדי התורה. לומדי התורה הם נצח השיטים, כן? ועליהם נאמר, והמשכילים יזהירו כזוהר הרקיע, מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. זה גם כן פסוק, הפשט הוא פשט. ומהשם הזה גם באה המילה זוהר, המשכילים יזהירו כזוהר הרקיע. כן? אז לכן אלה שלומדי התורה הם למעשה הבסיס לכל מהלך שתעשה. כן? והם זוכים לאור מופלא. מה זה אור מופלא? כל פעם שכתוב מופלא, מופלא זה כאילו מקום עליון. פירוש, שכשאדם לומד תורה, יש את הבחינה שלו, מה שנקרא את השכל שלו, את המוחין שלו, וצריכים את המוחין שלו, והכל בסדר גמור, כן? ויש את הבחינה של מה שמופלא ממנו. ואנו אורות עליונים למעלה מהשגתו, שגם הם קיימים. כשאדם לומד תורה, הקדוש ברוך הוא שונה כנגדו. כן? אז הוא אומר, כמו המשכן, אנחנו קוראים את דוגמת המשכן. במשכן יש את ההשתדלות של עם ישראל, שבונה ומכין מבחינתו מדילה, כן? ויקחו לי תרומה, ובונים כפי השגתם. ויש את הבחינה האלוקית שהיא מופלט לגמרי, כן? כי אתה בונה מקדש בגודל של בני אדם מודדים אותו, וכשמגיעים עם ישראל, עומדים צופים ומשתחווים ומבוכים. אז נכנס לתוך המציאות הזאת עם משהו מופלא, כן? אדם לומד לפי השגתו, והוא זוכה למוחים מלמעלה. נכנס לו משהו מופלא, כן? משהו מעליו. כשהיו לומדים תורה, ואיתה באה אש ויוקדת סביבם.
יש תיאורים בגמרא, יש גם תיאור אצל רבי יוסף קארו, שמלמדנו תורה בליל שבועות, שהאש הייתה לכל את סביבם, כן? הם לומדים תורה, הם לומדים את הדברים המושגים בשכל שלהם, אבל הקדוש ברוך הוא משפיע עליהם כנגד הלימוד שלהם אור מופלא, אור, כן? הלא הם, אלה שיושבים היום ולומדים, מחר הם אלה שהם מלמדים תורה לכלל ישראל. הלא הם, ירוחם מורך, הם אלה שהם מלמדים. כן? שאלות? ממשיכים? אנחנו כעת מגיעים לתפארת, נכון? תפארת זה כמו פרי. אם יש לנו... מה, יש לך עץ, יש לנו גם פרי בסוף, נכון? בר יוחאי, ולשדה תפוחים, עלית ללכות בו מרקחים, סוד תורה כתצים ופרחים, נעשה אדם נאמר בעבוריך. זאת אומרת, פה, על השדה תפוחים. כתוב אצל יעקב, ריח בלי כיח השדה אשר ברכו השם. כמו חקל תפוחים. פשט חקל תפוחים, פשט. אבל כמובן שפה הפירוש הוא פרדס, נכון? כן? שזה גם כן עוד בחינה במשמעות, שאותם שזכו להיכנס לפרדס, זכו להגיע למדרגה העליונה. למה נקרא פרדס? כי הלימוד הרוחני יש בו התפתחות וצמיחה וכולי, ומים ועצים, גן עדן, נכון? אנחנו מכירים את את המושגים הרוחניים העליוניים שנמשלים בשדה תפוחים. כן? בגן עדן, גן, גינה. כן? אז מה זה עלית ללקוט בו מרקחים? במקום הזה אתה, אם אתה לוקחים על הנמשל של... אלה שנכנסו לפרדס, אז הם באו להתמלא מהתוכן של הפרדס, מהמקום, מהזכלים העליונים האלה, כן? מה? מה יש בתפוח? מה יש בתפוח? מה יש בתפוח? כמו אומרת שפריו קודם לעליו. יש בזה הרבה פירושים, מה הכוונה? לכן כתוב, הגמרא אומרת, לכן ישראל שהקדימו נעשה לשמוע, לכן אמר עליהם תחת התפוח ורעותיך. פירוש, איך אדם יכול לעשות קודם שהוא שומע? שזה כאילו מיני הווה, הוא זוכר את התורה שהוא למד בבית אלימו, שם הוא לא שמע, שם זה טבוע בתוכו, כן? כמו שהוא טבוע בתוכו, שהוא יכול לפתוח את העיניים ולנשום, ואף אחד לא לימד אותו. טבוע בתוכו. אז גם טבוע בתוכו התורה. המלאך בתקופת יצירתו כבר טבע בתוכו את התורה. הוא יצא, הוא שוכח. אבל כשהוא עומד במעמד הר סיני, הוא נזכר. אז הוא אומר, נעשה ונשמע. אני אעשה הכל. כאילו, זה בסדר, זה מתאים לי, זה אני. אני גם צריך לשמוע כדי לדעת להתמודד גם מבחינה שכלית. גם תפוח זה ככה, תפוח הוא לא מחכה. יש הרבה פירושים מה הכוונה תפוח, יש לנו מתרוג, אבל הרעיון הוא, זה הרעיון שזה הפרדס של מעלה, זה עניינו, שפריו קודם לעליו. מה? תפוח בעצי היד. כן, לכן כתוב שזה היה מדרגות של מעלה. מה כתוב, מה נאמר על בני ישראל? מי גילה רז זה במנאי? שזה סוד שמשתמשים בו מלאכי השרת. שבעולמות העליונים, כן, המלאכי השרת לא צריכים לשמוע בשביל לעשות. כן? שנאמר עליהם, עושה דברו לשמוע בכל דברו. הם קודם כל עושים, אחר כך הם שומעים. כי מבחינתם אין את המחסום הזה של התודעה. כאילו, הם מרגישים חלק מהרצון האלוקי. כשהרצון האלוקי קיים, הם כבר
אין צורך בציווי. אתה גם יכול לראות את זה, כן? תסתכל על הכל, אנחנו מסתכלים על כל כוכבי הלכת. מישהו נותן להם פקודה, זוזו, קדימה, שמאלה, איך זה הולך בדיוק? אומר שזה מיני הווה. אתה מסתכל, אתה רואה, זה מיני הווה כזה, נכון? אנחנו לעצמנו מתרגמים את זה, אומרים, מלאך עומד לקודו ומקל לקודו ואומר לו גדל, נכון? אבל במציאות שזה מתנהל, זה מתנהל בלי, כאילו בלי פקודות. זה לא בלי, זה לא בלי פקודות, זה כן עם פקודות. הפקודות מגיעות אחר כך. עושה דברו, לשמוע בכל דברו. זאת אומרת, זה... הצד האלוקי זה, זה, זה קיים קודם, אחר כך מבינים את התהליך. כן? זה שדה התפוחים. זה מה שנעשה ונשמע. שזה קודם כל זה בו, זה בתוכו. שאדם עצמו הוא, כמו שנאמר לאברהם אבינו, שהוא שני קליותיו יועצות אותו. כן. קל תפוחים, זה גם כמובן, ברור. אבל יש לנו מה שאנחנו מסתכלים פה בכל השיר הזה, זה בחינות שונות, ברור, שאתה יכול למצוא בכל אחד את ה... אבל סידרו את זה בצורה של ספירות, שבכל ספירה יש את הכל. ופה הנקודה היא להדגיש את הפירות, את הפרי, את התפארת, את הפרי. כן? כלומר, פותי החקה, לצדק, נעשם שזה לקורא. החקל זה המלכות והפירות זה הפרי. כן. עוסקים בו בפירות. הבית של נעזרת בגבורה היא מאוד פשוט שרבי שמעון יש לו גם מבחינת גבורה. כן? הגבורה האלוקית מתגלית גם ברבי שמעון. כן, ולכן כתוב על הרב שמעון, זה האיש, איש הארץ, מרגיד המלכות, כאילו, שייטי רומא שלא היו טיפשים, הם אולי היו גסים ורעים, אבל מי שמולך על העולם שלהם, אז מטבע הדברים יש לו חוכמה לנהל, כן? והם יודעים לשלוט, שלטו לעולם, והם מזהים שהרב שמעון זה הסכנה שלהם, הוא זה שיפעיל את המלכות של רומא. ולכן הם רודפים אחריו כל כך. הם מזהים. אדם כמו רבי שמעון, וזה פשוט. היום אנחנו בדור שמבינים את זה. היום אתה מבין שמילה יותר חזקה ממטוס. מילה של בן אדם, העוצמה שלה הרבה יותר ממטוסים. מה שרבי שמעון מסוגל לעשות, זה להחריב לב את מלכות רומא. כמו שבפועל זה קורה, כן? כי המילים חזקות מאוד. מאוד חזקות. וכשהמילים הם להפך, אז הם יכולות לנטרל לך צבא שלם. מילים יכולות להרוס צבא, ומילים יכולות להפוך הכל, להפוך צבא... אז רבי שמעון הוא מלא גבורה, הוא לא נבהל ממלכות רומא, כן? הוא מחזיר... מלחמה שער, כן, חזרה לרומא, ונלחם. הוא נלחם נגד כל הקליפות, נגד כל הקליפות הרוחניות, וגם הקליפות המעשיות. בפועל, יש הרבה דוגמאות, זאת אומרת, איפה הרב שמעון נלחם בקליפות? יש את הדוגמה של שהוא מטהר את טבריה. למה הוא מטהר את טבריה? יש לזה סיבה. כתוב שעשר גלויות גלתה סנהדרין. האחרונה שזה מלשכת הגזית, להר הבית, לחנויות, לירושלים, ליבנה, לציפורי, מיבנה לאושה, מאושה ליבנה, מיבנה לאושה, מאושה לציפורי, מספרם. מקום אחרון, טבריה, טבריה עמוקה מכולם, ומשם עתידים להיגאל, שנאמר, ושפלת מארץ תדברי. זאת אומרת, זה המקום הכי שפל, משם אחר כך הם קמים. לכן הרבה צדיקים התחילו את התהליך הרוחני שלהם דווקא בטבריה, של רב מנחם מנדל מויטבסק, או רב חיים בולעפיה, כן? הם התחילו דווקא שם, כי הם ידעו שמשם זה מתחיל.
שם מתחיל, התורה מתחילה משם. ולכן רבי שמעון הולך לטהר את המקום הזה מטומאה, כדי שתהיה אפשרות שם לייסד את, זאת אומרת, אחד מעשי אבות סימן לבנים. וזה גם סוג של חרב, חרב, חרב הוצאת מטהרה. הוא נוסח רוח גבורה לעם. רק לומר, משפט אחד מאוד חשוב, כתוב, הזכרנו את זה קודם, שרבי שמעון זה נשמת משה רבנו, שמתגלה לכל אורך הדורות, כן? פשוט זה משה בכל דרה ודרה. ולפעמים אתה אומר, טוב, משה, ראינו איך שהוא מוציא את ישראל ממצרים, ממתת שערי טומאה, מעמד הר סיני, אתה רואה איך הוא מביא אותם לארץ, מדהים. כאילו, אתה יכול לצייר את המסלול של, של מה שעם ישראל עבר. רבי שמעון, מה אנחנו רואים אותו? הוא מתחבא במערה, שלום. כאילו, איפה ההשפעה שלו על כלל ישראל? אבל באמת ההשפעה שלו היא השפעה אדירה. זאת אומרת, אילולי רבי שמעון. וכלל תלמידי רבי עקיבא, אין שום סיכוי בעולם שהיינו שורדים את הגלות עם התורה. לא לחינם, רבי שמעון רמוז בתורה בקילות ישכח מפי זרעון. כן? סופי טובות יוחאי. נכון? כי זה היה העבודה שלהם. שמשך כל תקופת הגלות לא תשכח מפי זרעון. זו הייתה העבודה שלהם, והם עשו את זה, והצליחו, וזה פי אלף יותר נס ופלא מעם ישראל שלא שכח את התורה ב-210 שנים במצרים. במצרים זה 210 שנים ולא שכחו את התורה, פה 1900 שנה לא שכחו את התורה. אני כל פעם שמתבונן בזה, זה פשוט לבכות. זה כזה נורא. איך דבר כזה בכלל, ואיזה מסיר, הלך הרוג, ממש, הלך הרוג כל היום בשביל הדבר הזה. כמה אנשים עשו נפש בשביל שאנחנו נשב פה היום ללמד תורה. 1900 שנה יהודים עשו נפש כפשוטו ממש, לא רק במילים, בדיבורים. מה לא הקריבו בשביל שזה, כמה אנשים לא הקריבו את פת לחמם האחרונה שהבן לך תלמד תורה, וכמה ילדים שלחו את הילדים שלהם קטנים כבר לישיבה כדי שלמדו תורה, וכמה אנשים נגדו שנה מעיניהם כדי שייתנו תורה, וכמה מבצים עשה, כל אחד, כל שם שתגידו רק. איזה שם שתגידו, אם זה בעל שם טוב, אם זה רבי יוסף קארו, אם זה ארי, זה אלבי, אם זה השח והטז, ופתחי תשובה, ומי שתגידו. כמה, איזה עמל היה להם, עמל תורה ומסירות. זה מתחיל במסירות נפש של רשב"י, של כלל תלמידי רבי עקיבא, שהם ממש מסרו נפש. זה לא יאומן המסירות נפש שלהם. וזו המלחמה האמיתית ברומא, כי זה מה שמפיל אותה. כל האלילות, היום תגיד אלילות, אנשים יצחקו. אין לך בדיחה יותר עלובה מאלילות. אין לך יותר מילה גסה מכל הרשעות של רומא. כי העולם... כן. מה הסיפור עם האיש של גמדו? אמר, בשביל הוגע את זה, שאל מישהו מה יש לתקן? מה זה? הגיע את זה, ושאל מה שתקן שם? כן, כן. אמרו לו זה, ואז אחרי שהוא תיקן, אז אמרו לו למה עשית את זה. כן, או, שמה הסיפור שם עם הסבא הזה. הסיפור הוא שם, זה... טוב, אולי זה קשור לבית הבא, מיד ניגע בזה, בסדר? בבית ה... אמרנו זה גבורה, נכון? אז מה צריך להיות לפני כן? חסד, נכון? אז מה כתוב על רבי שמעון, תראו משהו. בר יוחאי, למקום אבני שיש. זה קל להבין. שיש, אתם זוכרים, אתה אומר מקום אבני שיש, כל אחד מיד נזכר בסיפור של הפרדס, נכון? כשאתם רואים אבני שיש, אל תגידו מים, מים, נכון? מים, חסד, אל תגידו. מה? כתוב שארבעה נכנסו לפרדס, נכון? ארבעה נכנסו לפרדס. ביניהם היה רבי עקיבא. כל אחד מהשלושה האחרים, אחד מת, אחד נפגע, אחד וכו'. רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. שרבי שמעון מלמד תלמידיו להיות עלו ונפקו. זאת אומרת, להיות נכנסים בשלום, את הסוד איך נכנסים ויוצאים בשלום, הוא לימד אותם.
שזה הסוד שבה אתה אומר, איך אתה מגיע למדרגות גבוהות ואתה לא משתגע. אתה לא מתבלבל. אתה יכול אחר כך לחזור למציאות ולהתנהל נכון. אתה יודע לעלות ולחזור למציאות. זה נקרא אלו ונפקו, כן? כל תלמידיו היו אלו ונפקו, של רבי שמעון. הוא אומר להם, מי שלא לא יכנס להידרה, רק מי שנכנס ויוצא, זאת אומרת, מי שמיישם את תורת רבי עקיבא, לומד אותו ומיישם אותה. אז הוא מגיע למקום, הוא גם מגיע להם, אבל מה זה הוא פני אריה לאיש? אריה זה לכאור הגבורה, נכון? פירוש, מה זה לפני? יש כתוב שרבי שמעון הפך את תמידת הגבורה למידת החסד. לפני כן, כשהוא יוצא אחרי 12 חודש, כל מקום שנותנים עיניו, ואחר כך, כל מקום שרבי עזר מכה, הוא מרפא. כן, אז הוא הופך את הגבורה לחסד. זה החסד הגדול. להפוך את הגבורה לחסד, ואחר כך הוא הולך ועושה חסד עם טבריה, נכון? עושה שם החסד עם טבריה, מתאר את ה... ואז כשמגיע הזקן הזה ואומר, תיאר בה יוחה בין הקברות, הוא אומר לו, נחילק, אילו לא היית איתנו, בסדר, יפה אתה אומר, אבל היית איתנו, ישבנו יחד, ראית את כל התהליך, ביחד תיארנו את בית הקברות, ואתה יוצא החוצה ואתה אומר שאני לוקח מקום, אני כאילו מזייף. אתה אומר שלקחתי בית קברות ותיארתי אותו? ואת בית קברות יראה אפשר יותר. נתן עיניו בו ומת, נכון? אז כולם שואלים, רבי שמעון, אתה כולך התהפכת מדין לחסד, נכון? אז למה אתה חוזר להרוג אנשים? שוב הוא רואה את יהודה בן גרים, אמרו לו, יש עדיין לזה בעולם, נתן עיניו, יש לי גרסאות, עשו גל של עצמות, תעשו דבר, מת. אז כולם שואלים, דחילק, אתה הרי יצא בת קול, אחי ולמי יצאתם, נכון? כאילו, זה לא תפקידך, תפקידך חסד, לא להרבות חביבות אתה למילתא. אבל רבי שמעון אומר, התורה הזאת של השניים האלה, היא התורה של ה-24,000. הרסנית. סמוות. אי אפשר ללמוד את העולם עם תורה כזאת. אי אפשר. אנחנו חייבים תורה שכולה חבריך. חביבו אותה. אני אומר, התורה הזאת היא תורה שם מרחם. אנחנו נחזור לחורבן בית שני. נחזור ל-24,000. ולכן פה לא יוצאת בת קול אומרת, מה רבי שמעון, מה אתה עושה? כאילו, הקדוש ברוך הוא מסכים איתו. יש, זה אי אפשר. אז רבי שמעון זה גבורה שמתהפכת לחסד. וזה מה שכתוב גם כן, גם גולת כותרת על איש, תשורי ומי ישוריך. זאת אומרת, איש, אנחנו מכירים את הגמרא שאומרת שאיך הקדוש ברוך הוא הביא מבול העולם, כן, לקח שני כוכבים מקימה וכו'. הבירם לאיש, ועושה להחזיר, כתוב, ואיש על בני התנחם, שהאיש רוצה ככה הקדוש ברוך הוא סגר את המבול, והאיש רוצה את הכוכבים שלה, להחזיר אותה כדי ש... כתוב, יש שם איזה מהומה בכוכבים של מעלה. גם המבול. רבי שמעון יכול לפתור את עולם המבול. כתוב, כל ימר אשר היה, עוד הקשת, לא נהיה, מהשיר השני, כן? שיר הבא. זאת אומרת, יש לו אותה בחינה שהוא יכול לפתור את העולם, לא צריך להיות מבול. יש לו מקום שהופך את הדינים לחסדים. כן? הוא מסוגל. את זה אנחנו יכולים לראות, אבל לא תמיד אנחנו... יש דבר שאנחנו לא יכולים לראות. מי ישוריך? לא כל אחד יכול לראות את המדרגה שלו. אנחנו צריכים לרוץ, כי כבר זמננו מתחיל להתקצר. טוב, אז בקודש הקודשים זה כמובן בינה. כתוב שבינה זה הכוח שמחיה, זה כמו אימא, מחיה את הכל, כן? יש 50 שערי בינה, ומה שכתוב כאן, קו ירוק מחדש קודשים, אז כתוב בגמרא שקו ירוק זה קו תוהו ואבני בוהו.
זה חלק מההתחדשות של העולם. כמו כל ירוק, זה ההתחדשות של העולם הזה, נכון? זה התורה ירוק, הרבה גשם ירד, הכל מתחיל להיות ירוק, מתחיל לצמוח, כן? גם בבריאה, התור זה הצבע שלו. תחילת המעבר מהתור לתיקון. וזו ההתחדשות שבאה מכוח המדרגה הזאת, שזה גם קודש הקודשים. קודש הקודשים זה מקור החיים של העולם, כי שם ציווה השם את הברכה חיים עד העולם. לכן כהלים שיוצאים משם מתפללים על נשים בהיריון, להרבות חיים, שירדו גשמים, כי משם השפע יוצא, כן? שם השפע יוצא לעולם. שבע שבתות עוד 50, זה יעני 50 שערי בינה, כן? שאנחנו בימי ספירת העומר לאט לאט מגיעים לספירת 50 יום, קשרת קשר אישי קשריך, ראיתי פירוש יפה בשם האריזל שאומר על הפסוק, עושה פתחה שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, כמה שנים יש פה? שבע. מה? ספרת לך שבע שבתות שנים. תביא רגע חומה, למה אנחנו... כמה? שבע פעמים. בקיצור, הרעיון הוא שהקשר התפילין זה בא לומר חיבור את העולמות של פה, שהם כנגד עולמות של מעלה. כמו שאתה אומר, אנחנו מחפילים, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, שהתפילין שלנו מחברים אותנו אליו, ושלו זה מי כעמך כיסא גוי אחד בארץ, שזה מחבר אותו אלינו, נכון? אז כל החיבור בין שמיים וארץ, הסולם, זה שם, כן? זה במקום הזה. זה ספירת הבינה. ספירת החוכמה היא כנגד יוד, כזה יוד כבב, כן? אז יוד זה שהיא מאוד פנימית, כן? השקפת לכבודה פנימה, 32 נתיבות. זה כתוב 32 פעמים שכתוב שם אלוקים בבריאה, שזה כוחם של צדיקים, גם כן יש להם כוח לחוכמה, להתפלל בחוכמה הקדומה, שיש בהם חלק מחוכמתו ליראיו, כן? עד קירוב משך זיו עורך, זה פסוק ביחזקאל. יש פסוק, אני רשמתי אותו. יחזקאל, פרק כ"ט, אתה חותם תוכנית מלא חוכמה וכליל יופי. בעדן גן רבים היית, כל אבן יקרה משוכתך, עוד פלדה ויהלום, תרעיש שוהם וישפה, ספיר נופך וברקת, ברקת. וזהב מלאכת תופך ונקבך, בא ביום וברכה כוננו, עד קירוב, ממשך השוחך, ונתתיך בהר הקודש אלוקים היית, בתוך אבני קודש שתלכת, תמים אתה בדרכך, מיום וברכה עד נמצא עבלת הבך. הפסוקים האלה נדרשו על רשב"י, כן? שאדם הוא כמו חותם תוכנית מלא חוכמה וכליל יופי, כן? וזה הקרובים, הקרובים זה אחד כנגד השני. זה חותם של מעלה. אז זה אולי הפירוש עד קירוב. שוב, זה כנגד מה שאמרנו שכהנים גדולים. והבית האחרון זה אור מופלא רומלה, זה כנגד ספירת הכתר, שזה תעלומה, ועין קורא לה, והחוכמה, ועין תימצא. זה אי אפשר לראות את זה, אבל גם הוא, רבי שמעון, דורש בזה, נעמת, נעמת זה כמו נעמת, כן?
יראת, פחדתם להסתכל למקום העליון הזה. כמו משה רבנו. כמו משה רבנו, מה? כמו משה, שמשה רבנו, ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוקים. אבל זו מדרגה שקיימת גם באדם. גם באדם היא קיימת, זו מדרגה מאוד עליונה שהיא בסוף משתקפת בתוכנו. כל המדרגות האלה של רבי שמעון, כמו שאמרנו, בבית האחרון של האחרון, אשרי ילדתך, אשרי עם המלמדך, אנחנו בזכותו גם אנחנו מאמצים לתוכנו, שזו המדרגה של רבי שמעון, ולכן תשובה לשאלה שאלת, למה כולם באים לרבי שמעון? באים, כי שם לומדים. אשרי עם המלמדך, יהי רצון שנזכה באמת, לאמץ על עצמנו משהו במדרגותיו של רבי שמעון, שהוא מעניק לנו אותם, בשפע רב. ורבי ימינו, אמן ואמן.